שלום לכם! ברוכים הבאים לאולפן האתגר של טל מייקר! האמת, כל פעם אני נבהל שעומר עושה ככה, אני מפחד שיוריד לי איזה לטמה, מזל שהוא ילד כזה חמוד שלא מרביץ ו... בסדר, עומר, אני יכול להתקרב? כן. מה קורה? שלום לכם! איך הולך? איך בחופשת הקורונה, עומר? איך החופשה? איך החופשה? איך החופשה? סבבה, הכל טוב, אין בעיה, רגוע, יוצרים, עושים, ממציאים, חושבים, כל הזמן לא מפסיקים, מה אצלך? אותו דבר. אותו דבר, אותו דבר. יפה, עומר, הכנת להם אתגר היום? כן. גם היום עומר הכין לכם אתגר מאוד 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 מאוד... פשוט? שקשה מאוד לפתור. שקשה מאוד לפתור. אז כן, עומר, בוא תספר לקהל, הצופים שלנו, מה הכנת להם היום? אתם צריכים בעצם לבנות מסלול לגולה. מסלול לגולה. אבל אתם יכולים להשתמש בכמה דפים שבא לכם. וואי, זה לארג' אתה. וכמה סלוטייפ שבא לכם. בכלל, כאילו כמה דפים שבא להם, כמה סלוטייפ שבא להם. המטרה שלכם היא לבנות מסלול לגולה שמהרגע שאתה משחרר אותה, ייקח לכמה שיותר זמן להגיע לסוף. אוקיי, כלומר, באמצעות דפי נייר, אם אני מבין נכון, וסלוטייפ כמה שבא להם, הם צריכים לבנות מסלול לגולה החמודה הזאת, אוקיי? זה יכול להיות לגובה, זה יכול להיות... לאורך, לאורך כל הסלון, לאורך המסדרון, מהמטבח לחדר שינה. כלומר, הגולה צריכה להתגלגל כמה שיותר זמן, מהרגע שהיא מתחילה עד הרגע שהיא מסיימת. אבל אסור לכם לתת לגולה תנופה, אתם פשוט צריכים להניח את הגולה. זה בעצם משתמש בכוח הכבידה. כאילו, נכון, אני מניח אותה, ואז היא תתחיל להתגלגל... עד שהיא תגיע לסוף. עד שהיא תעצר. אוקיי. יפה, זה נשמע אתגר ממש פשוט, אני יכול לנסות כבר? הנה, אני... מה? רגע, מותר לה להתגלגל גם על הרצפה ככה או על השולחן? ככה. או לא, רק על הנייר? רק על הנייר. כלומר, היא יכולה להתגלגל אך ורק על המסלול שהם בונים. ברגע שזה מסיים את המסלול, זהו. נגמר הזמן. יפה. מעולה, אז... אל תשכחו גם לשתף אותנו. אפשר באינסטגרם פשוט לתאר טל מייקרס, אפשר בג'ימייל talmakers@gmail.com ואפשר בוואטסאפ 03-649-0404. מעולה, מעולה, אז תשתפו אותנו. ובלי קשר הכל כאן יופיע גם כאן למטה בתיאור. נכון. עכשיו בנוסף, לפני שנסיים, אנחנו נציג לכם את אתגר המקטרת ש... יפה. כל הכבוד. אז אתגר הנייר והגולה, מסלול הגולות, בהצלחה, נתראה מחר ב-4. אחלה. כמו תמיד. יאללה, ביי ביי חברים. ביי.